אתה בטוח שזה מספיק לך? אתה רוצה שנכין לך עוד משהו? לא, לא, אני פה מאחר. עברנו בשמונה. קבעת עם מי? זה משנה עם מי. עם בחורה. אה, באמת, אמא, עם בחורה, אל תגזימי. כן, אני כבר מביאה לך. תראה שהנעליים של אבא מצוחצחות כמו שצריך, כן? הנה, אני מביאה לך את זה. מה, רק שנייה, אני אתן כאן את הקרש למקרה הבא. תעזבי את הקרש. מה? אני קורא לה. כן. רגעי, חי! חי, אל תלכי אליו. זה נקרא לגעת, תגיד. ראית את הצבעות? מה, מה זה? אמרתי לך, לא! כמה פעמים אמרתי לך? סוף סוף, אה?
על החולצה. אדוני, ילך לאמא שלך ותגיד לה שתביא את החולצה, נכון? זה מה יש? לא טוב לך? תלך לעבודה בגופיה. אבא, נהיית עבדה? קיבלת נשק ביד, מה? שלוטרים יותר על היד בחיים שלך, אז שומע? אפס מאופס, חתיכת סמרטוט. סל! אני חושב שאתה, שאתה, אומר, אתה יודע שאתה מאיים על שוטר במדים, אתה יודע כמה שאני תחטוף על זה? אתה יודע? תן לי את זה עכשיו ביד, תן לי את זה או שאני מתחיל להסתצרן ממכם, יחרור!